ביום הראשון של שבוע ההיכרות הרגשתי לחוצה מאוד. מה יקרה? מי המרצים שלי? מי האנשים שיהיו איתי? זה היה קצת הרגשה אתמול להתחיל כיתה א'. כל השבוע הזה נותן איזשהו מענה לכל החששות שהיו, טיפה מרגיעים, נותנים ביטחון ודוחפים הלאה. הצמידו לנו חונכים לכל קבוצה. החונכים האלה הם תלמידים שנה שנייה ושלישית של אותו חוג שאני מתחילה השנה. אני שואבת הרבה מהחונכת שלי. זה בן אדם שאפשר לשאול אותו שאלות, שיכול להסביר, שאכפת לו ממך. היו כל מיני פעילויות, כמו שעושים בצופים ממש, שמרימים אותך ואתה צריך לקפוץ בין חבלים. דברים מאוד מאוד מגבשים ומצחיקים, שנורא מחברים בינך לבין שאר אנשים. היו לנו הרצאות אורח של הרבה מרצים מאוד מעניינים. היה לנו גם פעילות התנדבותית ביערות הכרמל. כן, קצת יותר מנסים להכניס אותך לעניינים, להבין איך תואר נבנה, נקודות זכות, פתאום הכל מתבהר. השבוע הזה, מה שהוא נותן לך זה נחיתה רכה. עצם זה שאני בטוחה שביום הראשון ללימודים אני אגיע ואני אדע איפה אני נמצאת, ואני כבר אגיד שלום לחברות מהקבוצה שאיתי, ואני לא אהיה כל כך בשוק, זה מדהים.